היי חבר'ה, זה אביב, מאביב הגיע. אני רוצה להראות לכם את המנבטה ההידרופונית שלי. זו בעצם מערכת הידרופונית ליצירה של שתילי ירקות. מה שיש פה זה מאגר מים גדול, בסדר? שנמצא פה מתחת חבוי בתוך העץ, ומעליו שלושה מגשי הצפה מפלסטיק, זה השחורים האלה הגדולים, שממש, הנה זה קורה ממש בלייב, פעם ביום מתמלאים ככה במים. ומשקים את המגשי הנבטה שבהם אני זורע את שתילי הירקות. ממש כל מה שאני צריך לעשות זה בעצם לזרוע במגש הנבטה, במגש זריעה, להניח אותו במערכת ולחזור אחרי כמה שבועות לשתילים נהדרים שקיבלו בצורה אוטומטית את המים שלהם וגדלו ממש כמעט לבד. איזה כיף. יאללה, יום טוב.